אתה מכיר את העולם האקדמי לא רק מהזווית של הסטודנט, אלא גם מהזווית של מרצה. ולימדת אצלנו בפקולטה קורס בתואר השני במשפטים. נכון, לא נורא מזמן, כן. קורס בנושא ממשל, משילות ורפורמות. אז אני יודע מה אתה אוהב ללמד, אבל אולי אתה יכול לשתף אותנו, אמרת שלא נהנית כל כך, אבל מה כן אהבת בתקופת הלימודים, קורסים שאהבת? תראה, קודם כל היו מרצים שאותם אני מאוד זוכר, למשל פרופסור שניאור זלמן פלר, מומחה ענק לדיני עונשין, זיכרונו לברכה. אז ללמוד אצלו זה היה באמת דיני עונשין. עם כל הרקע של המשפטים בלטינית, וזה באמת החוויה היוצאת דופן. אהבתי גם קורסים שהם היו בבחינת קורסי בחירה והרחבת הדעת, כמו למשל, אני זוכר לטובה קורס במשפט אמריקאי, משפט אמריקאי חוקתי. בסך הכל, כמו הרבה דברים באקדמיה, הרבה מאוד תלוי במרצה. כן. אם יש לך מרצה טוב, אז אתה יכול לאהוב את התחום מאוד. אם המרצה הוא פחות טוב, אז זה גם משפיע על החיבה שלך לתחום, לפחות באותו שלב. בואו נתמקד אולי קצת בגדעון סער, המשפטן. אוקיי. עיון בקורות החיים מגלה שיש לך ניסיון רב ומאוד מגוון, גם במגזר הציבורי, גם במגזר הפרטי, ובסך הכל עיסוק בהרבה מאוד תחומי משפט. הייתי שמח אם תוכל קצת לשתף אותנו בקריירה המשפטית שלך לאורך השנים. היא נקטעה בעודה באיבה. האמת שאני התחלתי כמתמחה בפרקליטות מחוז תל אביב אזרחי, אצל נעמי שטרן זכרונה לברכה, פרקליטת מחוז אגדית, בליטיגציה אזרחית. והמשכתי אחר כך, אחרי שקיבלתי את רישיון עריכת דין, לתפקידים אחרים במשרד, כעוזר ליועץ המשפטי לממשלה דאז מיכאל בן יאיר, אחר כך כעוזר לפרקליטת המדינה דאז ולימים שופטת בית המשפט העליון עדנה ארבל. אחר כך חזרתי לפרקליטות המחוז לנהל תיקים אזרחיים, ומשם נלקחתי לתפקיד מזכיר הממשלה בסוף תקופת ממשלתו הראשונה של נתניהו. כשהפסדנו את הבחירות פתחתי משרד עורכי דין יחד עם חבר טוב, שהוא היה ביסודו משרד של ליטיגציה אזרחית, אבל לא רק. התעסקתי גם קצת במשפט מנהלי, קצת פלילי, צווארון לבן, אבל גם זה היה קצר, כי שנה וחצי אחרי זה קרא לי אריק שרון לחזור לאותו תפקיד של מזכיר הממשלה כשהוא הקים את ממשלתו הראשונה, ואז בעצם יצאתי לנתיב שבו אני נמצא עד היום. נכון שתקופה קצרה, כשהייתי בפסק זמן מהחיים הציבוריים, לצד ההרצאות בקריירה האקדמית אונו, גם הייתי, עסקתי בייעוץ למשרד גרוס חודק, משרד מסחרי גדול בתל אביב, מוכר, אבל זה כבר היה בלבל אחר ולא לא בניהול תיקים. יצא לי תוך תקופה לא מאוד ארוכה להיות בצמתי קבלת ההחלטות המרכזיים בעולם המשפט בגיל מאוד מאוד צעיר, וללמוד גם ולהכיר מקרוב בעצם את כל ענפי המשפט העיקריים, וגם עסקתי בהם וגם הופעתי בכל הערכאות. בתקופה שעבדתי עם את ארבל הייתי מופיע גם בשפים בבית המשפט העליון בתיקים של הערכות מעצר עד תום ההליכים. בתקופות אחרות הופעתי בתיקים אזרחיים בפרקליטות מחוז תל אביב אזרחי, הצגתי לקוחות גם כעורך דין פרטי במגוון של תחומים, ככה ש יכולתי גם בקלות להמשיך לקריירה משפטית לכל דבר ועניין, אם לא הייתי נשאב בגיל מאוד צעיר לחיים ציבוריים ולפוליטיקה. אולי זה מוביל לשאלה של איך לימודי המשפטים עזרו לך דווקא בתפקידים הלא משפטיים. זאת אומרת, לימודי המשפטים נותנים כלים. כשהייתי מזכיר ממשלה, אז עזרו לי גם הכלים המשפטיים, אבל גם העובדה, מה שספגתי כשהייתי פה בלשכה לא רחוקה מהחדר הזה, בלשכת היועץ המשפטי לממשלה.
כל הדברים האלה נתנו לי להיכנס לתפקיד של מזכיר הממשלה, באמת עם הבנה טובה של עבודת הממשלה, של היחסים בין הממשלה לכנסת, של איך אפשר לבצע דברים. תמיד הרגשתי שיש לי יתרון בחיים הציבוריים, בכל התפקידים, גם בתפקידי שר, שאני מבין היטב את האיך, את גבולות הגזרה, את הדרך שבה ניתן לקדם דברים אולי יותר טוב מאחרים, ובטוח שגם ללימודי המשפטים היה משקל בזה. עניין אחרון אולי בהקשר של לימודי המשפטים, אחד הנושאים שעל סדר היום כבר שנים, זה העניין של המתכונת של בחינות ההסמכה של הלשכה, ורק ב-2019 השר אוחנה מינה ועדה בראשות השופט בדימוס חשין, לבחון את המתכונת של של הבחינות. הוועדה עדיין יושבת, בינתיים התחלפו 4 שרים בלשכה. אז הוועדה עדיין יושבת, אבל הייתי שמח אם תוכל ככה לשתף אותנו באיך אתה רואה את עניין בחינות ההסמכה של הלשכה, ואולי גם אם זה נושא שאתה מתכוון לעסוק בו בתקופת כהונתך. אני לא חושב שנכון שאני אחווה דעה לפני שמסקנות הוועדה שהוקמה מגיעות לשולחני. אמנם לא אני הקמתי את הוועדה, אבל אני מאמין ברציפות שלטונית. הוקמה הוועדה כדי לבחון את הסוגיה הזאת. אני אמתין למסקנותיה, היא עשתה עבודה. היו בה גם, ויש בה, נציגים משרד המשפטים. יש רעיון, אחד מהרעיונות שאני יודע שדנים בו, הוא הקדמת בחינת ההסמכה, מאחרי ההתמחות לאחרי הלימודים ולפני ההתמחות. חייב להגיד שיש בזה יתרונות. אפשר גם למצוא בזה חיסרון, כי בסופו של דבר החיים המעשיים שאתה לומד אותם בתקופת ההתמחות נותנים גם יתרונות לבחינה, אבל בסופו של דבר אם רוצים להימנע ממצב שאנשים משקיעים זמן בהתמחות ואחר כך בחלקם לפחות לא מצליחים לעבור את בחינות הלשכה, אז אולי יש יתרונות גם בהקדמת הבחינה. כן, הרציפות הלימודים וכדומה. נכון. אבל אני מתכוון לעסוק בזה ולקבל החלטות אחרי שהוועדה תצא מתפקידה. ניסיתי. פר, פר. אולי כמה נושאים משפטיים, שנעמוד במסגרת הזמנים. מאז שנכנסת לתפקיד אתה מקדם, ואני חייב לומר בחריצות רבה, הרבה מאוד נושאים בהרבה מאוד תחומים, והייתי שמח אם נוכל להתייחס ככה לחלק מהם, דברים שעומדים אולי בליבת עולם המשפט. העניין הראשון הוא הצעת חוק יסוד החקיקה. מונתה ועדה, כפי שהצהרת עוד קודם לכן, והייתי שמח אם תוכל לשתף אותנו ככה בעבודה של הוועדה, ואולי להצביע, אם זה בסדר, על נקודות המחלוקת. זאת אומרת, איפה הנקודות הקשות שבהם יש מחלוקות בין החברים בוועדה. תראה, בסך הכל מהקמת הממשלה היו 3 ישיבות לוועדה. הנושא של חוק יסוד החקיקה הוא הנושא לטעמי הכי חשוב מבחינה חוקתית, קביעת התיחום, הסמכויות בין הרשות המחוקקת לרשות השופטת, איך מחוקקים חוק יסוד, איך מתקנים חוק יסוד, באיזה רוב עושים את זה, איך מבצעים ביקורת שיפוטית על חוקתיות, חוקים שהכנסת מחוקקת, באיזה רוב, באיזה הרכב, האם מודל מבוזר או מודל ריכוזי יכול לקיים את הביקורת השיפוטית הזאת. אחר כך, מי אומר את המילה האחרונה? סוגיית פסקת ההתגברות, ובאיזה רוב ההתגברות. בסך הכל הדברים ידועים וגם המחלוקות ידועות. אני הקמתי את הוועדה מתוך ידיעה מוחלטת שיש פערים גדולים מאוד בין המפלגות וגם בין המפלגות ששותפות לקואליציה, וספק אם ניתן יהיה להגיע להסכמה. אבל אמרתי לעצמי שהנושא הוא כל כך חשוב שאינני יכול להימנע מן הניסיון, והניסיון לפחות יוליד איזשהו שיח, גם שיח וגם סימון של הפלוגתאות וההסכמות, וזה כבר יהיה שלב חשוב קדימה. אנחנו עדיין לא הגענו לנקודה הזאת, אנחנו בשלב הזה בעיקר שומעים עמדות שונות של אנשים
מהתחום המעשי ומהתחום האקדמי למודלים שונים לחוק יסוד החקיקה. ככל שהממשלה תוכל להתקיים, אז אנחנו גם נוכל להתקדם בעבודה החשובה הזאת. היא קיימת ברקע כמשימה שהיא, הייתי אומר, מאוד חשובה, לא הכי דחופה, אבל מאוד מאוד חשובה. אוקיי, תודה. הצעת חוק יסוד אחרת שאתה מבקש לקדם, היא הצעת חוק, גם חוק יסוד של זכויות במשפט. ובחודש אוגוסט פרסמתם קול קורא לעניין. אולי תוכל לשתף אותנו בבקשה, איפה זה עומד, התהליך החקיקה? ואולי גם על נושא, סליחה שאני קוטע, אולי גם על נושא או שניים מתוך ההצעה הזאת, יש לנו כאן סטודנטים למשפטים שרק התחילו את דרכם חלק מהמשתתפים, אז אולי ככה כמה מילים על המסגרת הזאת. מטרת הצעת החוק לעגן את זכויות היסוד של האזרח בחקירה ובמשפט, הזכות להליך הוגן, חזקת החפות, לעגן אותם בחוק יסוד, כלומר להפוך אותן לזכויות חוקתיות. זה יהיה למעשה החוק הראשון מזה שלושה עשורים בתחום זכויות האזרח שהכנסת מחוקקת, אם זה יעלה בידינו. כן. אני מייחס לזה חשיבות רבה. הסטטוס של ההצעה היא נמצאת בשלבי הכנה מאוד מתקדמים. כרגע בדיונים אצל היועץ המשפטי לממשלה, לאחר שנעשתה כל עבודת המטה הזאת, כולל ההערות מן הציבור, ואם אנחנו עכשיו נמצאים באמצע נובמבר, אני מניח שיכול מאוד להיות שאפילו עד סוף החודש הזה כבר נפיץ תזכיר חוק, אחרי שיסתיים השלב של הדיונים אצל היועץ המשפטי לממשלה, זה יגיע אליי להכרעות ו ניסוח סופי של התזכיר. Okay. אם זה אכן יהיה כך, ובסוף, בכל מקרה אני הייתי מעריך שאם אנחנו נפיץ תזכיר למספר שבועות, שבסוף דצמבר או תחילת ינואר נוכל להביא את זה לאישור הממשלה ולאחר מכן הכנסת. מקווה שזה באמת, שלוח הזמנים שאמרת באמת יהיה. אני חושב שזה לוח זמנים ריאלי, גם היה תהליך מאוד מסודר, כמו שאמרת, מחודש אוגוסט. אני הודעתי כשנכנסתי לתפקיד שאני מתכוון, כל הנושא של זכויות חשודים, זכויות נאשמים, לתת לו משקל לאזרח שעומד מול מערכות המדינה, של מערכות רבות עוצמה, ולעגן את הזכויות היסודיות שלו. כמובן שתמיד יש ויכוח, איזה זכויות, באיזה היקף, באיזה פירוט, אלה הסוגיות שאנחנו נצטרך להכריע בהן. אבל בעיניי, כמו בחוקה האמריקנית שאותה כולם יודעים לצטט, זה פרק חשוב מאוד בחוקה. נכון, בבסיסי. עוד שני עניינים קצרים משפטיים. הקמת את הוועדה שהמטרה שלה היא, נשתמש בשם הפורמלי, הוועדה להתאמת המשפט לאתגרי החדשנות והאצת הטכנולוגיה. הוועדה התכנסה השבוע בפעם הראשונה, ואני חייב לומר שכשבוחנים את המטרות של הוועדה הזאת, אז יש לה שתי מטרות שבעצם כבר היכולת לגשר בין המטרות היא משימה קשה. מצד אחד, הרצון כן לאפשר הטמעה של התהליכים וכן לקדם את הטכנולוגיה, מצד שני למנוע פגיעה בציבור וכמובן בזכויות יסוד. אם תוכל קצת כמה מילים לספר על הרעיון שעומד בבסיס. הרעיון הוא מאוד פשוט. הטכנולוגיה מתקדמת בצעדי ענק, והמשפט והחוק מדדים אחרי ההתקדמות הזאת. ובעצם ההתקדמות המואצת הזאת של הטכנולוגיה הופכת הרבה מאוד זכויות יסוד שלנו ללא רלוונטיות. למשל בתחום הפרטיות, למשל בתחום השם הטוב, אלה כמובן רק דוגמאות. ואנחנו צריכים לאתר את המקומות שבהן הרגולציה הופכת להיות לא רלוונטית כתוצאה מההתפתחות הטכנולוגית, ולראות איך אנחנו יודעים לסגור את הפערים האלה. המשימה היא מאוד אמביציוזית, היא מאוד רצינית, לכן הטלתי אותה על האדם הכי טוב, על מנכ״ל משרדי, עורך דין ערן דודי,
אני חושב שזה לוקסוס לא לעסוק בזה. אני חושב שזה מחויב המציאות, ואני סומך על הוועדה שתעשה את העבודה הכי יסודית. כן, אני חייב לומר, כמי שעוסק בתחומים שנושקים, שהרעיון הוא לגבש איזה גוף הוליסטי שיסתכל ככה ויתכלל את כל הזירות השונות, הוא באמת משימה חשובה ובאמת... גם שאפתנית. נכון, נכון. מאוד חשוב, אם מרשה לי שהגוף הזה צריך להיות גוף דינמי, זאת אומרת, לא שעובד... טוב, יש לנו הרבה מאוד משימות, האמת, וזה לא פשוט, אבל אנחנו צריכים לחשוב אסטרטגית. והנושא של ההתקדמות הטכנולוגית והשינויים בהסדרים החוקיים שנובעים מזה, הוא נושא אסטרטגי לחברה המודרנית בכל מדינה מתוקנת. אוקיי, הכנתי עוד רשימה, אבל אולי נניח רגע, אולי עוד עניין אחד בהיבטים המשפטיים. בשנת 2008 יזמת את תיקון חוק הבוררות, התיקון שמאפשר לערער על פסק בורר. לא יודע כמה אנשים באמת מערערים על פסק בוררות, אבל אין ספק שברמה הצהרתית הייתה לזה תרומה מאוד מאוד גדולה, כי זה נתן ביטחון בהליך. בתחילת השנה נכנסו לתוקף תקנות סדר הדין, שכמובן גם מקדמות מאוד את ההיבטים של הליכים חלופיים, גישור וגם בוררות. רציתי לשאול, א', לגבי עמדתך בכל הנושא הזה של הליכים חלופיים ליישוב סכסוכים, ולשאול אם מתוכננים מהלכים במשרד, בהיבטים האלה. קודם כל, עשיתי את זה אז, מתוך תפיסה שאני רוחז בה גם היום, שצריך להפחית את העומס על מערכת בתי המשפט, ולהעתיק סוגי הליכים מסוימים אל מחוץ לכותלי בתי המשפט. וזאת הייתה אחת הדרכים לעשות את זה. אני באמת לא עקבתי לומר עד כמה הנתיב הזה הפך לפופולרי מאז. היום אני גם בוחן הרבה מאוד דברים שצריך לחולל בהם שינויים, כמו למשל הרפורמה בתעבורה שעברה בוועדת שרים לחקיקה, עדיין לא עברה בכנסת, אבל שבה אנחנו הופכים מהליך פלילי בעצם להליך מנהלי, והדבר הזה הוא חשוב בהרבה מאוד דברים. א', צריך לבצע דפליליזציה רחבה מאוד, לפעול שהמשפט הפלילי יעסוק באמת במקרים הקשים של הסטייה מהנורמות החברתיות ולא בזוטי דברים, ולהעביר הרבה מאוד הליכים, ואגב, יש ועדה אחרת שעוסקת בזה, בסריקת ספר החוקים, וכדי לאתר... היה לי קשה לבחור את הנושאים ש... כדי לאתר ועדות, לאתר עבירות פליליות ולהפוך אותן לעבירות מנהליות. אגב, גם במשפט האזרחי צריך למצוא את אותם התחומים אשר הגיוני להוציא אותם מבתי המשפט ולקיים אותם בסוגים כאלה ואחרים של הליכים מחוץ לכותלי בית המשפט. בלי זה ועם ריבוי האזרחים במדינת ישראל וריבוי המשפטנים במדינת ישראל, אני חושש שמערכת המשפט תיתן שירות יותר ויותר גרוע לציבור, ובסופו של דבר לא תוכל לעמוד בצורה אפקטיבית וטובה במשימות שלפניה. ולכן אני רואה חשיבות מאוד מאוד גדולה ברפורמות כאלה, כדי להפחית את העומס בבתי המשפט, ולהשאיר את בתי המשפט כמסגרת שעוסקת בדברים החשובים באמת, לא בדברים שיכולים להתברר גם מחוץ לבתי המשפט. אולי הוועדה הטכנולוגית שהזכרנו יכולה גם להשיק לעניינים מהסוג הזה. יכול להיות. האם יש נושאים אחרים שאני לא העליתי ככה שבצנרת או שרפורמות, נושאים אחרים שעל הפרק? שפורסמו שלא יש, פורסמו. יש, אבל אני לא עונה לשאלות פתוחות. אני לא עונה לשאלות פתוחות. אתה זמן לשאול ועל כל שאלה אני אשאל. יש פה הרבה דברים שלא פורסמו. כן. תמיד. אין לי ספק. טוב, חשבתי אולי תשתף אותנו, אבל אני מחבק. אם תשאל, אבל לא בהתנדבות. אז אולי ככה, הכרנו קצת את גדעון סער, העורך דין, המשפטן, את גדעון סער, איש הציבור, ואולי ככה, לקראת סיום, נדבר על גדעון סער האיש, ככה, אני מניח שמאז שנכנסת לתפקיד, זמן פנוי אין לך, אבל בכל זאת ככה, אולי...
יכול לשתף אותנו בסדרה, סרט, ספר, שככה חביבים עליך במיוחד, או שזה מרוב העיסוקים. סדרות אני כבר לא צופה. ספרים, אני מאוד מתקשה לקרוא בתקופה הזאת. אני עכשיו קורא ספר דווקא חצי משפטי, לקט מאמרים של שופט בית המשפט העליון של ארצות הברית, סקליה, כן. שנקרא סקליה ספיקס. Mm-hmm. אבל באמת קשה מאוד, אין לי זמן פנוי. כן. מטבע הדברים, המשפחה משלמת מחירים כבדים, ואני לא אוהב את זה, אבל זאת האמת. וגם החיים האישיים, החיים החברתיים, חיי התרבות, כולל הקריאה וכולל... כן, אלה דברים שמאוד קשה לפתח בתפקיד הנוכחי שלי. אולי שאלה אחרונה. נדמה שבהיבט האישי לפחות, עם כל העיסוקים וכל הלחץ, אתה מצליח בכל זאת לשלב בין הקריירה לבין החיים האישיים המשפחתיים. אולי יש לך איזה צע ככה לכל מי שצופה בנו על סוד הקסם של השילוב של החיים והמשפחה. טוב, זה קל להגיד וקשה לעשות, אבל אם אני יכול לתת צע, וזה לשמור על איזון. לא להתמכר לקריירה, לעבודה, למסלול מקצועי, מבלי להשקיע את הזמן בבן או בת הזוג, בילדים, במשפחה. זה מאוד קשה לקיים את זה, אבל מי שיודע לקיים את זה, הוא יצא נשכר. גם חיים שאין בהם איזון פנימי, הם בסופו של דבר, אני לא מאמין בדבר הזה. אני מאמין שצריך להיות איזון, אדם צריך במעגלי החיים שלו, שיהיה איזון בין הדברים. נכון, אני בתפקיד הנוכחי שלי חזרתי אחרי כמעט 7 שנים, 6.5 שנים לשולחן הממשלה, אחרי שהיו לי שנים יותר רגועות, יותר נינוחות, חלקן או רובן בכלל, מחוץ למערכת הפוליטית. נהניתי מהחיים הרבה יותר, אלה היו השנים הטובות ביותר בחיים האישיים שלי. אבל אני אמרתי ואני ידעתי שאני אחזור לחיים של העשייה. אני מאוד משתדל לגדר לעצמי בראש ובראשונה, בסוף שבוע, בשבת, להיות באמת עם המשפחה ולא להשתגע, אבל זה מאוד קשה. ביום יום, אתה יוצא בשעה מוקדמת, חוזר בשעה מאוחרת, וזה לא פשוט. אני בא הביתה, הבן שלי, שהוא בן 8 היום, הולך לישון מאוחר, אז אותו אני רואה ער, אבל הבת שלי שהיא הייתה אתמול בת 5, שירה. מזל טוב. או היא תמיד ישנה כשאני מגיע הביתה. אני יכול לראות אותה רק דקות ספורות בבוקר, לפני שהיא הולכת לגן, וזה באמת צובט בלב, וזה באמת המחירים הכי קשים, ודווקא כמי שכבר יש לו בנות גדולות ואפילו נכד, בין 4+, אני מבין היטב מה המשמעות של המחירים האלה, ומשתדל במה שאני יכול לאזן. האם אני עושה את זה באופן אידיאלי? אי אפשר לעשות את זה באופן אידיאלי. ומי שרוצה לעשות את זה באופן אידיאלי, שלא ילך לחיים ציבוריים, ובטח שלא ילך להיות שר בממשלה. אוקיי. אני מבקש מאוד להודות לך. תודה רבה על השיחה ועל האירוח. תודה. ושלום לכולם ותודה שצפיתם. שלום. שלום. תודה רבה.